שלום וברוכים הבאים לשיעור ראשון ביסודות המוזיקה. אני מקווה שדרך השיעור הזה והבאים אחריו אנחנו נוכל להבין איך שפת המוזיקה עובדת ואיך מדברים במוזיקה. אז השיעור של היום נקרא צלילים ותווים, ואנחנו תחילה נכיר את הצלילים, או כמו שמכנים אותם, תווים. הצלילים שלנו הם דו, רה, מי, פה, סול, לה וסי. 7 תווים סך הכל. במקרים מסוימים גם מכנים אותם באותיות באנגלית C, D, E, F, G, A ו-B. פשוט מאוד. כמובן שאחרי C מגיע שוב דו, וחוזרים חלילה רה מי פה סול לה סי, דו, רה מי פה סול לה סי, דו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ובואו נקשיב להם. זה דו. דו, רה מי פה סול לה סי, דו, דו, סי, לה, סול, פה, מי, רה, דו. עכשיו, מי שניחן בשמיעה מוזיקלית יכול להבחין בקלות שלכל צליל יש גובה שונה, וניתן לסדר את הצלילים על סולם. בין כל דרגה בסולם יש מרחק מסוים שאותו אנחנו נכנה מרווח. בדיוק כמו שניתן למדוד את המרחק בין חיפה לתל אביב במטרים, או את ההפרש בין השעה 2 לשעה 3 בדקות, ככה ניתן למדוד את המרווח בין כל שני צלילים. את המרווחים בין צלילים אנחנו נמדוד בטון וחצי טון. אם נסתכל על המקלדת, שזה שם יפה לפסנתר, נוכל לראות את מבנה הסולם ואת הפרשי הטונים בין הצלילים. שימו לב, מאוד פשוט. בין דו לרה יש מרחק או מרווח של טון. בין רה למי יש טון. בין מי לפה יש חצי טון. בין פה לסול טון, בין סול ללה טון, בין לה לסי טון, ובין סי לדו חצי טון. פשוט מאוד. עכשיו, אם נסתכל מקרוב, נשים לב שבין כל שני צלילים שהמרחק ביניהם הוא טון שלם, קיים עוד תו אחד. אנחנו רואים את התווים האלה. גם לתו הזה יש שם. אבל לפני שנכנה אותו בשם, אנחנו צריכים להבין שמוזיקה, כמו בחיים, הכל יחסי. ואחרי שאמרנו את זה, בואו ננסה להבין מהו התו הזה שנמצא בין דו לרה. אז אם נשאל את דו, זה מר דו, הוא כנראה יגיד, התו שנמצא ביני לבין רה, הוא פשוט חצי טון מעל דו. אז נקרא לו דו דיאז. דיאז, סימן של סולמית, מסמן במוזיקה הרמה של חצי טון. אז דו דיאז זה חצי טון מעל דו. אז אם זה דו, דו, חצי טון מעל דו יישמע דו דיאז. אבל אמרנו שהכל יחסי. אז אם נשאל את מה רה, מה הוא יגיד? התו שנמצא ביני לבין דו הוא פשוט חצי טון מתחת לרה. אז נקרא לו רה במול. במול, סימן של בי קטנה באנגלית, מסמל הורדה של חצי טון. אז רה במול זה חצי טון מתחת לרה. אז אם זה רה, רה זה רה במול. נכון מאוד. אבל מי ששם לב, דו דיאז ורה במול נשמעים אותו דבר. דו דיאז, רה במול. האם אותו צליל? הם אותו צליל, אבל הם לא אותו תו. למצב הזה אנחנו קוראים תווים אין הרמונים. רה במול ודו דיאז נשמעים אותו דבר, אבל הם מכתבים שונה, וזה חשוב מאוד לכתוב אותם באופן שונה, ואנחנו נגיע לזה בהמשך. אנחנו נזכור שבמוזיקה הכל יחסי. אז בואו לסיום נבדוק איזה עוד תווים או צלילים אין הרמונים יש לנו. שימו לב לחץ הקטן כאן. בואו ניקח למשל את הצליל הזה. הצליל הזה אפשר לקרוא לו רה דיאז וגם מי במול. ואת הצליל הזה פה דיאז או סול במול. הצליל הזה סול דיאז או לה במול. והצליל הזה לה דיאז או סי במול. ועוד דבר מעניין אחד שנשים לב, אם נשאל את עצמנו, אם זה דו, אז מה זה דו במול? נכון, דו במול הוא נשמע כמו סי, אבל הוא לא, הוא דו במול. ומה זה מי דיאז? מי דיאז נשמע כמו פה, אבל הוא לא, הוא מי דיאז.
עד כאן השיעור שלנו להיום. תודה שהקשבתם ונתראה בשיעורים הבאים.